אוקיי, האם אתה חושב שהמדינה או החברה הישראלית מתייחס לערבים פה, ישראלים, באופן פייר? במובן מסוים כן. אוקיי, באיזה מובן כן? אתה הולך לקופות חולים, אתה רואה מטפלים ערבים, אתה הולך לבתי משפט, אתה רואה שופטים ערבים, אתה הולך לכל מקום שהוא חברתי, יש ערבים ואין בעיה עם זה, אז אני לא רואה פה משהו שהוא לא הוגן. כן, אתה? באותה דעה. כן, איך לא? איך לא הוגן? כן, אמרת במובן מסוים. כן, במובן מסוים זה הוגן, אבל מבחינת, בוא נגיד שהערבים לא הולכים לצבא מסיבה מסוימת, כי לא רוצים אותם בצבא. לא, שנייה. המדינה גם מעדיפה לא להכניס ערבים לצבא מסיבה מסוימת של ביטחון. של ביטחון, הם לא סומכים עליהם. לא סומכים עליהם. אז במובן הזה, בשתי הצדדים אין שיא הוגנות, כי בן אדם שחי פה אמור לתרום למדינה הם לא תורמים, ובן אדם שחי פה צריכים להאמין בו, אז גם לא מאמינים בהם, אז יש פה איזשהו קונפליקט שהוא בעייתי. במובן הזה. אבל שאר הדברים, אני חושב שהערבים שווים זכויות פה לכל דבר, כל אחד חי פה לא פחות טוב, אם לא יותר טוב גם מיהודים, רובם חיים מאוד טוב, עמידים, יש להם בתים משלהם, מה שלנו אין, יש להם באיזשהו מקום סוג של פריבילגיה, כי יש להם את הפינה שלהם בכפרים, שאנחנו אומנם ישראלים, אבל אנחנו לא נמצאים שם כל כך. גם מבחינה משטרתית והכל, אז יש להם קצת חופשית לעשות עם הכל, והם עושים בניות לא חוקיות, כל אחד בונה איפה שבא לו, מה שהוא רוצה, משהו כן, אצלנו אם זה קורה, זה לא יקרה. אבל אתה יודע, ברוב הדברים שהזכרתי, שהעליתי עכשיו, יצא אפילו שיש טיפה יתרון לערבים, אבל זה לא בדיוק. אתה רואה מקומות שזה לא? נגיד בחברות, שהם לא מקבלים אותם בתור עובדים? יכול להיות שיש מקומות מסוימים שלא יקבלו ערבים לעבודה, ברור. בן אדם שיש לו קיוסק פרטי במרכז העיר, באזור המרכז, פתח תקווה, הרצליה, משהו יעדיף יהודי. מהסיבות שאמרנו, לא סומכים עליהם, או שזה לא נראה טוב, אבל לא, דווקא אני טועה. יש לי חבר שמעסיק ערבי אצלו בקיוסק, כבר שנים, שלמה, לא זוכר, הוא בן דוד שלי. הוא מעסיק ערבי אצלו בקיוסק כבר כמה שנים טובות. ערבי ישראלי, לא זוכר מה, אבל זה לא משנה. שאלה, על ערבי ישראל. נו? האם את חושבת שהמדינה והאנשים נותנים להם היחס השווה כמו כולם? שאנחנו נותנים? כן. נותנים, למה לא? ונותנים להם מיסים, ונותנים להם... אנחנו אוהבים אותם. נותנים להם ביטוח, נותנים להם הכל. מה שאני מאחלת לילדים שלי, אני מאחלת גם להם, שהכל יהיה טוב. בעזרת השם. יש ויש, גם אצלנו יש ויש, אבל הם אנשים נהדרים. אז נגיד שהיה, איפה אתם גרות? בתל אביב. בתל אביב? כן. נגיד שהשכן שלכם ערבי. ערבי, נו, אז מה, אין לנו שכנים ערבים? יש לנו. לי יש, לא יודע. לי יש. אוקיי. ואנחנו מסתדרים מצוין איתם. אוקיי. אין מה לדבר. יפה. אז למה הם מרגישים לא שווים? אולי... לא כולם, יש, אבל יש. לא כולם, שהם לא שווים? לא, יש אלה שמרגישים שהיהודים חושבים. זה הג'אמה שלהם מטריד אותם. אנחנו... זה לא הנוער, זה בית הכנסת שלהם, הג'אמה. כן. זה הפוליטיקאים, כאילו. זה בשטיפת מוח. אולי שופטים לב את המוח, אבל אצלנו הם שווים. אני אמרתי לך, מה שאני מאחלת לילדים שלי, אני מאחלת גם להם. למה לא? לך יש בעיה. לא, אין לי. אין לך בעיה, אבל איש אחר כן אכפת. כן משנה, הוא אומר לך אין משהו לי יגור עליי. בעיה. אני כל הזמן הולכת בין בעיה. החרדים. אז אני אומר, הכל אמר אותו דבר. אני בטירה, אני בכפר קאסם, אל תחשוב שלא. אין בעיה. כן? אני לא אבל מה, תלך לג'אמה. אז אני הולך לשם ולא אומרים לי את הדבר הזה. למה? שטיפת מוח? חבל לך על הזמן. לא מה זה ג'אמה? זה מסגד. המסגד. מסגד היא נקראת. במסגד. בכל המקומות. כן. אני הולך גם למסגד, אבל אין לי את השטיפת מוח הזאת, למה? עושים להם שטיפת מוח. לא בכל המקומות, אהובה. אם אתה חושב שהערבי ישראל מתנהגים, כאילו הישראלים היהודים מתנהגים כפיירים, הם בסדר איתם. עם היהודים? בסדר עם הערבים פה. פה בישראל, אני לא מדבר על השטחים. כן, כן. כאילו ראית את זה בעיניך? תן לי דוגמה. סך הכל אנחנו גם עובדים ביחד. בוא ניקח את המדינה הקטנה שלנו בתוך אייס, אז אנחנו גם עובדים ביחד. פה בתוך החנות. ערבים, יהודים, רוסים, כולם עובדים ביחד והכל בסדר ומסתדרים, אין בינינו תקילים מריבות וכל הדברים האלה. זה בדיוק מה שמאפיין את כל הארץ.
פה בארץ אנחנו כמו משפחה, תכלס. גם יהודים וגם ערבים. כן, כן. אתה חושב שהם שווים בכל דבר? כן. לפי החוק? לפי החוק, כן. אין משהו יוצא מן הכלל כזה. לי יש זכויות, גם להם יש זכויות. ראית פעם שמישהו התנהג עליהם לא יפה? זה כל דבר קורה, יש דברים קטנים, זה לא מאפיין את כל הארץ, נגיד ככה. יש פה ושם, גם ערבים ישראלים מתנהגים, חלק מהם יש תא-כלים עם יהודים, יש תא-כלים עם רוסים, יש רוסים עם יהודים, כאילו זה קורה, זה כמו במשפחה של בין אח לאח, יש תמיד מריבות. אבל לא יותר או לא פחות? לא ממש. מה שאתה אומר. האם אתן חושבות שהערבי ישראל יש להם יחס שוויון? פה, לא? אוקיי, למה לא? כאילו במה? מה? לא בבריאות? אוקיי. את לא יודעת. אין לך מה להגיד. בסדר? את יכולה לתת לי דוגמה קונקרטית, כאילו משהו. אוקיי. ממה? כאילו מהחדשות, ממה שאת שומעת שהם אומרים? Okay, so do you think, wait, we already started talking this, do you think Arabs are treated fairly? You said no? Not exactly fairly. They don't get, once you get to know them and you work with them, they're not treated less fair, but like from the first appearance, the first feeling, they're usually, instead of being respected and then feared. Repeat what you just said about what it says in Hebrew. What's the phrase? In Hebrew, you're supposed to, in religion, you're first supposed to sort of kavod, kavdeu, and then chashdeu. But in Israel, if you see someone that's like Muslim, you first fear him, and then after you get to know him, you respect him. But that's just because of the situation. So because of the situation of terrorism, violence towards Jews. Once you get to know someone, normal people, once they get to know someone, they don't care if he's Christian, Muslim, Buddhist, has no religion. Normal people anywhere in the world and in Israel, they treat everyone fairly. They don't treat Arabs better or worse once they get to know them. But in general, let's generalize here. If you're an Arab, let's pretend you're an Arab living in Israel. Yeah. How are you not treated fairly? Besides people being suspicious of you. The first when people see, look, it all depends where. But in general, not everyone, it depends where you go. If you go in a strictly religious neighborhood, people might look at you different because you're Muslim. People might, but in general, people, it's just the first. So you think it's just about appearances? It's Meaning, the beginning. in Jaffa that wouldn't happen. No, also in Jaffa would happen. It's not only Jerusalem. Yeah. Okay. I don't think it's the first beginning instinct of fear, but once you get to know someone, if he's a normal person, most people don't care if they're Muslim or Christian or Jewish. So if the person's okay, they'll treat them fine. Everyone will be fine. That's it. That's my answer. האם את חושבת שערבי ישראל, האם ערבי ישראל הם אנשים treated fairly, שאנשים מתייחסים עליהם באופן שוויוני, גם האנשים כאילו הרגילים וגם הממשלה? וואו, איזה קשה לענות על זה, זה מהותי. נו? אני מאמינה שכל בני אדם שווים, אז אוקיי, אני חושבת אני אענה את זה בשאלה. כן. Do you know anyone that is treated fairly? No, that's true. כאילו אתה עושה, אני רואה צופה, אתה עושה שאלות על עדות ספרד, יגידו שלא טיפלו בהם באופן הוגן. ניצולי השואה מאשכנז לא טיפלו בהם באופן הוגן. ילדי תימן, אתיופים. אני קנדי, אני עדיין מרגיש את זה שאנשים פה, מה זה לא בסדר איתי? בני ברק, החרדים, אשכנזים, ספרדים גם, כאילו אין שוויון. לשאלתך, אני חושבת שלא, הם לא שווים. מהסיבה מאוד בנאלית ופשוטה שזה מעורב פה איזשהו רגש של פחד. פשוט מעורב רגש של פחד, ורק חברותה באמת, כאילו, כשאתה מדבר עם, אתה יודע, כשאתה נוסע לחול,
ואתה נמצא, אני מעשנת, אתה נמצא באזור של מעשנים, ויושב מולך איזה סוחר איראני, ואתה מנהל לי את השיחה, ואתה רואה we're the same. אותו שאיפות, אותו מאוויים, אותם רגשות. אנחנו שווים, כאילו רק העננה הזאת של התדר, של הפחד, של ההון שלטון. הוא מעיב והוא גורם לאיפשהו אי שוויון. האי שוויון הוא לא מכוון לערבי ישראל, פשוט יש בזה המון פחד. אני חושבת שזה גם בארצות הברית אחרי ה-9/11, יש עכשיו סרטון שרץ ששומעים מישהו מדבר בערבית והגוף מתחיל להיות קפוץ. זה יעבור בסופו של דבר, כאילו, כמו שאתה יודע, לא חשבו שמצרים ואנחנו נהיה בשלום, ואנחנו בשלום. דברים קורים. אתה חושב שערבי ישראל, שאנשים יהודים מתייחסים אליהם באופן שוויוני? לא. אוקיי, למה? כי קודם כל זה ניכר, רואים את זה. יש הבדלים. היחס גם מצד המערכת השלטונית הוא גם לא שווה. זאת אומרת, לא רק כלפי ערבים, גם כלפי אזרחים. יש עדיין איפה ואיפה. אוקיי, אז תן דוגמה. איך ביחס לערבי ישראל. אני אתן דוגמה. באופן כללי, הזכויות שנותנים לישראלים, יהודים, אתה מתכוון? יהודים אני מתכוון, כן? הם לא אותם זכויות. יש... תראה... כמו מה? תן דוגמה. בוא נאמר אישורים לבנייה. אוקיי? יש קושי. קושי לאזרח פשוט, קל וחומר לערבים תושבי ישראל, כן? אבל אתה חושב שיש אפליה? נגיד שמישהו הולך, יהודי וערבי הולכים לקבל אישור בנייה, הם יותר קשים? הם יותר קשה על הערבי? כן, תשמע, אנחנו יודעים איפה אנחנו חיים, זה נובע מאיזשהו חשש, זה פחד שלנו בתור עם שסבל המון. אבל הגיע הזמן שאנחנו נתנתק מזה, ובאמת נהפוך להיות חברה יותר סובלנית, יותר מקבלת, יותר מכילה, יותר מבינה. אולי אנחנו בדרך. Okay. Hey guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.